יום אחד המגיד מדובנה באו אליו איזה 5 כופרים. אמרו לו, תקשיב כבוד הרב, אנחנו מוכנים לבוא לשיעור שלך, אין שום בעיה, באים לשיעור שלך. אבל מה, יש לנו בעיה אחת. כל הזמן אתה מזכיר בסוף השיעור, יהי רצון שיבנה בית המקדש במהרה בימינו אמן. אנחנו באים לשיעור, רק אל תזכיר את זה. ומי שמכיר את המגיד מדובנה, יודע שהמגיד מדובנה, כל דבר היה עונה לשני במשל. כל המשלים היו לו בראש. אז המגיד מדובנה התחיל למסור את השיעור, והחמישה כופרים האלה כולם עומדים ככה באלם מאופנטים מכל הגימטריות, מכל הדברים הנפלאים שהוא נותן להם. אין, מאופנטים. היה צריך לסיים את השיעור. אמר, איך אני עכשיו יברח מהם? אמר להם, עכשיו לקראת סיום, ספר לכם משל. מה המשל? אמר להם המגיד מדובנה, יום אחד היה שואל. השואל הזה, מה זה היה רעב, מקרקרת לו הבטן. והוא ככה מחפש מה לטרוף, פתאום הוא ראה מרחוק תרנגול. אמר, אני קופץ על התרנגול עכשיו, טורף אותו, זהו, אין, עכשיו חסל אותו. רץ, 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 קופץ על התרנגול, התרנגול בשנייה האחרונה הביט, חמק ממנו, עלה על העץ. עמד על העץ, ככה, והוא יושב לו על העץ, מסתכל על השועל ככה מרחוק. אמר התרנגול לשועל, רצית לתפוס אותי? אמר לו, לא, מה פתאום, מי רצה? אני רק באתי לראות אותך, להגיד למה שלומך, לדעת מה קורה. השועל ראה שלא הלך לו בכוח, מי שומע שלא הולך בכוח, איך עושים? במוח. אמר לו, תקשיב, אדון תרנגול, אתה לא יודע, אבל אני שמעתי שהגיע המשיח. המשיח כבר הגיע. אמר לו, מה, כן, באמת? אמר לו, כן, המשיח הגיע. אמר לו התרנגול, נו, אז מה זה אומר אם הגיע המשיח? אמר לו השועל, מה, אתה לא מכיר את הפסוקים בנביא? כתוב בנביא, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ. כולם באחווה, כולם בשלום. עזוב אותך משתיות, אתה יכול להיות רגוע, תרד למטה. רד למטה מהעץ, המשיח פה. איך שהוא מסיים את המשפט הזה, שני כלבים רצים, רצים, ראו את השועל מרחוק, אמרו זה ארוחה הסיסית. התחילו לרוץ, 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 לנבוח. וואו, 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 וואו. שועל ראה את זה, נתן ספרינט, וום, רץ, ברח, נעלם. אחרי שעה, שהשועל ככה מתנשף לו, הגיע השועל חזרה לעץ, הוא רואה את התרנגול על רגל אחת ככה, עומד לו על העץ, לא זז. מתגלגל מצחוק, מתפוצץ על השועל מצחוק. אומר לו השועל, מה קרה, למה אתה צורק? אומר לו, מה זאת אומרת? אתה אמרת לי שבא המשיח. ראיתי אותך בורח כמו איזה שועל קטן. אמר לו השועל, שמע, אתה צודק. נכון, אתה צודק. אבל מה אני אעשה שהכלבים האלה לא מאמינים במשיח? רמז השועל, רמז המגיד מדובנה לכופרים. מה אני אעשה שהכלבים האלה לא מאמינים במשיח? וזה המוסר אלינו, אחים יקרים. בן אדם צריך לדעת, הרי אני מאמין באמונה שלמה שהמשיח יגיע במהרה בימינו, אמן.